Émile, je vais t'inviter en français. Viens, viens, tu vas faire une chanson avec moi, viens. אני רוצה להגיד לכם, 14 שנה ושלושה חודשים שאנחנו פה בישראל, ברוך השם, ועשינו את הצעד הנכון לבוא מחוץ לארץ, מ-35 מעלות תחת אפס, ל-35 מעלות מעל אפס, ברוך השם. והתחלתי באנדלוסית עם ידידי היקר, כאח, אמיל, באמת. אני חייב להגיד לכם שכשהייתי בגיל 20 באתי עם אחי לארץ לשמונה חודשים. בגיל 18, לא, הייתי בגיל 19 למעשה. באתי לארץ עם אחי לאיזה קיבוץ, רצינו לנסות. שמונה חודשים וחזרנו מהר לקנדה. אבל היינו בקריית אתא ועברתי במרכז שמה בקריית אתא ושמעתי מוזיקה אצל אחד עם קסטות. ואני שומע, מתי אור דודי יזרח ויהודהר? אני שומע איזה קול. אמרתי לי, אחי, שנייה, זה לא יכול להיות אישה ששרה, זה גבר עם קול מיוחד. אני מכיר את רבי חיים לוק, אבל זה לא הכרתי. אמרתי לבן אדם, תגיד לי, מה ששומעים פה, מי זה? אני אמיל זריאן. אמרתי, תביא לי את כל מה שיש לך. מי שלא אמר לי, יש כמה, אמרתי, כמה קסטות, תביא. באמת, ולמדתי ממנו כמה שירים שמה, נרפה שבריה להקימתה, כל הקסידה של יוסף הצדיק וזה. באמת, והיינו שומעים את זה באוטובוס, עם הווקמן, אם אתם זוכרים, היה ווקמן, עם קסטה קטנה, ושמים ושומעים באמת. ואחר כך מצאתי אותו שמה יושב באנדלוסית, עושים לי כמו אקס פקטור, רצו לשמוע אותי, ואמיל יושב שמה עם עוד שני אנשים, לא צריך שמות, של האנדלוסית, רוצים לשמוע אותך, שר. אמרתי, זה פעם ראשונה, אני אף פעם לא אמרו לי, רוצים לשמוע אותך, שר. כן, כן. אז עכשיו דיברו איתי הרבה עליך, אני רוצה לשמוע אותך, אמיל. וואו, וואו. Oh shit.